Hedgehog. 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 איך לא הרגתי אותך עכשיו? הדשוט, שט, נו, don't shoot me in the dick. מה, איך אני לא אעשה לך הדשוט? don't shoot me in the dick. עשה don't shoot me in the dick. don't shoot me in the dick. שט! I did it, הדשוט. שט! אני רואה את הלסת שלך, שיר. מטריד. אני רואה את הלסת שלך. אה, לא משנה. הנה, אני רואה. איזה מגניב. אני רואה את הלסת שלי, אני לא רואה אותך בכלל. אני מאחורייך. מה? אוה! עכשיו את רוצה לראות... היי, שיר, שיר, אני מאחורייך, שיר, אני מאחורייך. אה, כן, כן. זה לא אפשרי. I will punch you in the dick. שיר, היי, שיר, אני מאחורייך. דימה, תעלה למעלה. בלי! דימה, תעלה למעלה. שיט, אני בפה שלכם, אני לא יכול לצאת ממנו עכשיו. אני לא יכול לצאת ממנו. שנייה, אני חוזר. לא, אימא! אני לא אומר. אני חוזר ואל תרוג. לא, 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 לא. אל תרוג, אני לא רוג אותך. אופס. אופס, שיט, לא, אל תרגע אותי, אני לא רוג אותך, אני לא רוג אותך. אופס. שיט, שיט! בסדר. דימה, זה לא פייר. פאקי. סקייטבורדס. שיט, שיט, ניגה, ניגה, סליחה, סליחה. What you say? That you only meant well, but cause you did. What you say? I 200% ניגה. ניגה, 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 ניגה. מילי! מילי! בואי מילי! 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 נו, יוצאת? שיר. יאללה, מילי, רק עם הידיים. רק עם הידיים. די רמות, רק עם הידיים, מה את רוצה? רק עם הידיים, בואי. בואי.